شما یسرائیل یهوه الوهیנו یهوه ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך. ושנתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך וקומך וקשרתם להיות על ידך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך